אז הברית שלך הייתה בדיוק לפני 13 שנים. השבוע אתה חוגג בר מצווה, כך שזה בדיוק 13 שנים אחורה. עשינו את הברית בישיבת אבי יעקב. סבא משה, שהוא סבא שלי, אבא של סבא יהושע, הוא היה הסנדק שלך, הרב גדי ממעלות, הוא היה המועל. היה אירוע מאוד מרגש, כל המשפחה הייתה, שמחנו ביחד, ולמרות שאתה הילד השלישי, עדיין בלב ההתרגשות היא גדולה מאוד, ותחושות מאוד מיוחדות של ברית מילה. זכינו. למה אתה חושב שזה חשוב? אני חושב שברית מילה היא מצווה חשובה, כי היא המצווה הראשונה שעם ישראל, יותר נכון עוד לפני עם ישראל, אברהם אבינו, קיבל אותה מהקדוש ברוך הוא, ואחרי זה מצווה שחוזרת כמה פעמים בתורה, ועושים אותה ממש בגיל קטן, וזו מצווה שאתה ממש עושה אותה ומרגיש את המאבק העצמי של עצמך. אתה אומר, וואו, זה ילד קטן, אני הולך לחתוך משהו מהילד הזה, ואז אתה אומר לעצמך, אבל למה אני עושה את זה? זאת אומרת לעצמך, השם אמר לי, ואפילו את הילד הקטן הזה, אני עושה את מה שהשם אמר, וחותך ממנו משהו, כי זו המצווה, וזו ממש תחושה של קושי גדול מאוד כהורה, אבל תחושה של התמסרות, השם אמר, ועם זה אני הולך. בגלל זה אני חושב שזו מצווה מאוד מיוחדת, מלווה אותנו מגיל 8 ימים ועד גיל 120, אני לא יודע כמה מצוות כאלה יש, שמייחדת את עם ישראל כעם יהודי.